בשיעורים הקרובים נדבר בעזרת השם על סדר נפילת אפיים. הגענו לזה בסדר התפילה, אבל זה גם ממש עניין הדיומה של הימים הקדושים הללו, שהם ימי תשובה, ימי רצון. כדי לדעת רבותיי, קודם כל הקדמה אחת חשובה מאוד. כשאנחנו בהלכה אומרים נפילת אפיים, אנחנו לא מתכוונים לא לוידוי ולא להיות ג' מידות. בהלכה תמיד כשמדברים על נפילת אפיים, הכוונה למזמור לדוד אליך השם נפשי אשא. זה העיקר נפילת אפיים. בימים ההם, בזמן מרן רואים את זה, הטור הראשונים, היו אומרים בתפילה, הרי עמידה ישר את הפסוקים הללו, דוד אליך השם, או יש כאלה עליהם פסוקים אחרים. לא היה מנהג לומר וידוי ונפילת אפיים מלכתחילה. זה נוסף אחר כך, על פי דברי הזוהר הקדוש, ועל פי דברי רבנו אריזה. והיום אנחנו רגילים שיש וידוי, י"ג מידות, נפילת אפיים, שזה מזמור לדוד אליך השם, ועושים את זה חבילה אחת. אבל כדי לדעת שזה לא ממש חבילה אחת, יש ביניהם כמה הבדלים. רק כדי לסבר את האוזן, נגיד דוגמה. אדם שנמצא אחרי בין השמשות, הגיע הלילה. בלילה אנחנו יודעים שלא אומרים נפילת אפיים. זה אומר שאי אפשר להגיד את מזמור לדוד אליך השם. אי אפשר גם להגיד את י"ג מידות מהטעם שהבית יוסף כותב, שזה כאילו קצץ בנטיעות. אבל וידוי אפשר לומר בלילה. אין מניעה לומר וידוי, אנחנו אומרים בכל לילה לפני השינה סדר וידוי קודם עם קריאת שמע על המיטה. זאת אומרת שזה לא מקשה אחת, זה לא דבר אחד הכל. יש כאן שלושה דברים שהצטרפו, ובטעות אנחנו רגילים לקרוא להכל נפילת אפיים. אני אומר את זה בשביל ש... כדי לדעת, אדם פותח ספרים, רואה בפוסקים לפעמים, נפילת אפיים, שידע מה הכוונה, כי לא תמיד זה אותם הלכות ולא תמיד זה אותם דברים. זה הקדמה קטנה, ועכשיו נראה היום בלי נדר את העניין של הוידוי. בעצם, בספרי הראשונים בכלל לא היה מנהג לומר וידוי אחרי התפילה בכל יום. וידוי, המנהג שלהם היה לומר אותו אך ורק בימי שני וחמישי. או כמובן בעשרת ימי תשובה וזמנים כאלה, אבל לא היו נהגים לומר וידוי כל השנה כולה. אלא שברבות הימים נתגלו דברי הזוהר הקדוש, ובזוהר הקדוש כתוב שזה טוב שהאדם אחרי התפילה יתוודע על עוונותיו. ואחר כך חיזק את הדברים רבנו אריזל בספריו, פרי עץ חיים, שער הכוונות, ומאז מנהגנו אנחנו הספרדים וגם בני אשכנז החסידים שהולכים לאור תורת רבנו ארי, שאומרים את הוידוי אחרי התפילה. אבל לעומת זה אצל האשכנזים הליטאים תלכו, לא אומרים שם וידוי, ישר אומרים את הפסוקים של נפילת אפיים. כפי פשט הגמרא והראשונים, לא לפי ההוספה שאנחנו הולכים לפי הזוהר ורבנו אריזל. אז כדאי לדעת את סיבת השינוי של המנהג. לפי הפשט לא היה מקום לאמירת וידוי, זה דבר שהתחדש על פי הקבלה, לכן אנחנו הספרדים וכל אותם שהולכים לפי דברי הקבלה, רבנו אריזל, חסידים וכאלה, כולם אומרים את הוידוי לאחר התפילה. מה באמת העניין להגיד וידוי? למה צריך לומר וידוי אחרי התפילה? אומר הזוהר הקדוש, כדאי לדעת שהעולם הזה הוא לא חי בלי קדושה. אי אפשר לשום דבר בעולם להתקיים בלי שיהיה לו איזה משהו רוחני שיחיה אותו. גם הסתרה אחרה, כל החיות שלה זה ממה שהיא גוזלת מהקדושה. אם לא היה לה מקום לגזול מהקדושה, לא היה לה ממה להתקיים. זה הסיבה למשל שאחרי סעודה אנחנו עושים מים אחרונים. המים האחרונים זה חלק רשע מאלוקים. היות ואכלנו סעודה והשתדלנו לברך לפני, אחרי ולהגיד דברי תורה, כל הסעודה הולכת לקדושה. טוב, בא הסתרא אחרא ואומר, תביאו לי משהו. אם לא ניתן לו, הוא ינסה להציק. כמו כלב שלא נותנים לו לאכול, אז הוא בא, נובח, בא מפה, בא משם. לא ייתן לך מנוחה, אתה רוצה שהוא ילך, תזרוק לו חתיכת בשר, תן לו מקל, וככה הוא ילך עם הבשר שלו ויעזוב אותך. כך אומר הזוהר הקדוש, אנחנו צריכים לעשות עם הסתרא אחרא, לפעמים צריך לתת לה משהו כדי שהיא תשתוק, שתעזוב אותנו. זה הסיבה של מים אחרונים, נותנים להם את המים האלה, זה חלק רשע מאלוקים, כשיקח שיהיה לו חיות מזה. להבדיל, אומר הזוהר הקדוש, גם אמירת הוידוי זה מאותו סיבה. אדם מתפלל, תפילה כל כך ארוכה, 19 ברכות, כל העניינים יש שם, פרנסה, רפואה, סליחה, תשובה, גאולה, הכל הכל נמצא שם. בא הסתרא אחרא ומתחיל להציק, הוא רוצה לקבל מזה חלק, הוא רוצה לגנוב מזה. אז כשאנחנו אחרי התפילה באים ומתוודים,
נותנים לו כאילו משהו, קח את העוונות שלנו, קח, חטאנו, אבינו, פשענו, בגדנו, גזלנו, קח את זה בשבילך, תיקח ותלך. זה החיות שלו, וככה אנחנו משתיקים אותו מאיתנו. עוד דבר, רבן ישי כותב, היצר הרע, אחרי התפילה שלנו, הוא מנסה לקטרג, כדי שלא נקבל את מה שביקשנו. ואיך הוא בא ומקטרג? הוא בא לקדוש ברוך הוא עם רשימה של עוונות שהוא יודע, הוא יודע עלינו הכל הכל. הוא אש, אנחנו בשר ודם. הוא יודע הכל, בא לפני הקדוש ברוך הוא, אומר לו ריבונו של העולם, תראה זה הבן אדם הזה שביקש כל כך הרבה בקשות, בוא רק אני אראה לך אפס קצהו, מקצת חטאיו. מתחיל לספר לו, כך וכך ראיות אסורות, כך וכך לשון הרע, ככה ביטול תורה, ככה ביטול תפילה, ככה בן אדם לחברו, אוהו. ואז באמת הוא מעורר את מידת הדין, ואי אפשר לשחרר לאדם את השפע, מה שהוא ביקש. כאשר אדם בא ואומר וידוי, הוא מבלבל בזה את השטן. השטן הרי בא מיד אחרי התפילה לקטרג, פתאום הוא שומע את הבן אדם עצמו. הבן אדם עצמו אומר, חטאנו, אבינו, פשענו. הוא מודה, הוא אומר על זה על עצמו. אומר יצר הרע, מה אני צריך לקטרג? הנה יש פה הודעת בעל דין. הוא עצמו עושה את הדבר הזה. זה רבותיי תחבולה שלמדנו אותה עם משה רבנו. חרכת העגל, כאשר משה רבנו רצה לפייס את הקדוש ברוך הוא, איך הוא עכשיו לפייס אותו? מה הוא יבקש? שייתן להם חיים? היצר הרע עומד שם ועושה מטעמים מהעגל הזה. אז מה משה רבנו בא? התחיל לשחק את המשחק. בא לפני הקדוש ברוך הוא, אומר לו ריבונו של העולם, אנא, חטא העם הזה חטאה גדולה ויעשו להם אלוהי זהב. משה רבנו, מנהיגם של ישראל, עומד כביכול מקטרג עליהם, חטא העם הזה חטאה גדולה, ויעשו להם אלוהי זהב. שומע איזה יצר הרב אומר, ברוך השם, יש מי שיעשה את העבודה יותר טוב ממני. אם הרב שלהם מדבר ככה, בשביל מה צריך אותי? כל טוב, שלום, הלך. אחרי שהלך, מיד משה רבנו אומר, ואתה אם תישא חטאתם, ואם אין מחן הנה מספרך אשר כתבת. זה התחבולה שהשתמש בה משה. כך להבדיל, אנחנו עושים כל תפילה. מיד בסיום התפילה, כאשר היצר כבר עומד מוכן ומזומן להגיש את כל החטאות שלנו על מנת שלא נקבל את השפע, אנחנו מקדימים אותו ואומרים, חטאנו, אבינו, פשענו, מה אתה רוצה? מה באת לספר? שמה? מה שאתה מספר, אנחנו מודים בזה. אין לו מה לעשות, הוא הולך, רק הוא הולך, אנחנו עושים אל ערך הפיים, מה אתה עובר לרחמים, ויעבור השם על פניו, אליך השם נפשי ישא, וככה בעצם אנחנו מבטלים את הכוח של הקטרוג שלו. מזה רבותיי נבין למה לפי הקבלה מאוד מאוד חשוב לעשות וידוי אחרי תפילה. לא למהר לבטל את זה. יש כאלה ביום שיש איזה פטור, אפשרות להתפטר מנפילת אפיים, ששימו שמחים. וכדאי לדעת שנפילת אפיים היא ממש עזר גדול לתפילה. בלעדיה, בלי הוידוי, בלי הידגים על מידות, בלי הדברים הללו, התפילה היא בסכנה של קטרוג. כן? אם כי בימים שחזל קבעו שלא אומרים תחנון, אז הבן ישי כותב שעל ידי קדושת היום מתמתקים הדינים. לכן אף על פי שאין נפילת אפיים, בכל זאת התפילה עולה. אבל סתם בלי סיבה לבטל, כל פעם לנסות למצוא טוענות ולהשתמת מזה, לא כדאי. זה לטובתנו הדבר הזה. זה בא כדי לעזור לתפילה, להתקבל, לא לתת ליצר הרע להציק לנו. אומר רבנו חיים פלאג'י, תראו מה זה מעלת הוידוי, אנחנו עכשיו בימים האלה זוכים לומר את זה כל יום. הוא אומר, דע, אדם שהוא מתוודה לפני הקדוש ברוך הוא באמת מעומק הלב, הוא זוכה למתנה עצומה. זוכה שאין דינו נמסר אלא ביד הקדוש ברוך הוא בעצמו. בשמיים יש שתי סוגי הנהגות. יש אחד שהקדוש ברוך הוא זה שדן אותו. ויש אחד שפמליה של מעלה, בדין של מעלה דנים אותו. וצריך לדעת זלזל שמיים וארץ. בזוהר הקדוש כתוב שכשאבי שמעון בר יוחאי עמד להיפטר מן העולם, כתוב בהידרה. אז באו תלמידיו לבקרו, וראו אותו חולה, אמרו לו, מאור העולם, מקיים העולם, שוכב, מן הוא? קיימא דעלמא שכיב? עונה להם רבי שמעון בר יוחאי, עזבו עכשיו מזה שאתם רואים אותי ככה, תדעו דבר אחד. אני רואה שבדין של מעלה לא יוכלו לדון אותי, אין להם רשות לדון את הדין שלי, אלא רק הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא זה שידין אותי. ואומר רבי שמעון בר יוחאי, ההבדל בין דין שדן הקדוש ברוך הוא לדין שנידון האדם על ידי בדין של מעלה, הוא הבדל שמיים וארץ. בדין של מעלה הם דנים לפי הספר. מה כתוב זה מה שהם עושים. אדם חטא יש לו עונש. הם לא יכולים לוותר, אין להם את הסמכות לוותר. פה בעולם יש תשובה. אבל שם
האדם כבר אין לו יכולת לעשות תשובה, אין לו יכולת לעשות כלום, אז זה הולך לפי הדין. הבית דין שלמעלה, הם לא יכולים להוריד לו שום עונש, וצריכים לדקדק איתו על כל דבר ודבר. לעומת זה, מי שדן אותו הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, בידו הכוח לבטל ולוותר לגמרי על כל העונשים, גם אם הוא חטא, ואין לבן אדם שום סיבה ושום איזה לימוד זכות, אם כל זה הקדוש ברוך הוא יכול לוותר לו את העונש. זה כוחו של מלך, כמו להבדיל פה בעולם. יש בית משפט, הולכים לפי החוק. אין מושג של חנינה בבית משפט. חנינה זה המלך, היום העבירו את זה לנשיא, כדי לחזק קצת את מעמדו, אבל אין אפשרות שבית משפט יחון. בית דין, תפקידו זה ללכת לפי מה שכתוב. חנינות זה רק מהמלך. אומר רבי שמעון בר יוחאי, כאשר אדם עולה למעלה, אם דנים אותו בית דין של מעלה, הכל יהיה לפי מה שנפסק. סקילה זה סקילה, שריפה זה שריפה. אבל מי שזוכה שהקדוש ברוך הוא זה שידין את דינו, מהקדוש ברוך הוא לא יצא רע. חנון ורחום השם, ערך אפיים וגדול חסד. בין על החיים, בין על המתים. הוא יכול למחוק, לוותר, לבטל עונש אחרי עונש, דבר אחרי דבר, ולהוציא את האדם לחיים טובים ולשלום. ולמצוא לו כל מיני טענות ומענות כדי להוציא אותו לחיים טובים. זה ההבדל בין אדם שהוא נידון אצל הקדוש ברוך הוא לאדם שנידון אצל הפמליה של מעלה. לכן נראה דוד המלך עליו השלום בתהילים מבקש מהקדוש ברוך הוא ואומר לו, שופטני אלוהים וריב הריבי, אתה תשפוט אותי, אל תפיל אותי לדיינים של מעלה. עם זה שהם צדיקים וחסידים, אבל אין להם סמכויות לוותר. ולכן אני רוצה שאתה תהיה השופט שלי. גם שלמה המלך עליו השלום אומר, לעשות משפט עבדו, הוא ביקש שהקדוש ברוך הוא זה שישפוט אותו, לא פמליה של מעלה, כדי שתהיה לו חנינה יותר. וזה זכר רבי שמעון בר יוחאי, שהוא מעיד על עצמו שהוא רואה שאף אחד לא יכול לדון אותו, רק הקדוש ברוך הוא. עכשיו רבותיי, מגלה לנו רבי חיים פלאג'י, בשם השבט מוסר, שמביא את זה מקדמונים, הלשון שלו שעל ידי וידוי, אדם זוכה שאין דינו נמסר, אלא ביד הקדוש ברוך הוא. כשאתה מתוודא מעומק הלב, פה בעולם הזה, מודה על החטאים, מודה על העוונות ומצטער, גם אם זה לא נמחל לגמרי, אבל זה בסוף יימסר בידו של הקדוש ברוך הוא. ושם אתה תצא רק בטוב, והקדוש ברוך הוא לא יוצא רע. כי עמך עשה לי חה, עמך, עם הקדוש ברוך הוא, לא עם שום כוח אחר בעולם. אז זה מעלת הוידוי עצומה, כדאי להתחזק בהן בתפילה, והן עכשיו בסליחות שאנחנו זוכים לומר את הוידוי מדי יום ביומו. יש שאלה גדולה ששואלים אותה, אפשר לומר, עשרות רבנים, צדיקים, חברי ספרים. אדם אומר וידוי כל יום. אומר שם, אשמנו, בגדנו, ניאפנו, שררנו, עבינו, פשענו. לכאורה, אדם יודע בעצמו שהוא לא במקום הזה. עכשיו, מה אנחנו אומרים? שקר? לא. אתה רוצה להגיד דבר שאתה יודע שאתה שייך אליו? למה עוד את זה בלשון דוד? שאלה אחת תרץ את השנייה. הוא שואל עוד שאלה, למה הוידוי נאמר בלשון רבים ולא בלשון יחיד? אומר רבנו אריזל, ששתי השאלות האלה יש להם תשובה אחת. עם ישראל, יש אמנם כל יחיד הנהגה פרטית עם הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו גם נידונים כעם. אנחנו נידונים כמקשה אחת, כגוף אחד, מציאות אחת, זה עם ישראל. וממילא, גם אם ברוך השם האדם ישב בבית המדרש כל היום, לא שייך אליו כל הדברים הללו שאומרים שמה. אולי לשון הרע, לצערנו רבים נכשלים. אבל שם האוויר שענו, ניאפנו, כל זה, אדם יודע שהוא לא שייך לזה. אם כל זה אומר רבנו אריזל, מכיוון שכולנו אחד, יש אחרים שנכשלו, אנחנו מתוודים בשביל כולם, כי יצא לקדוש ברוך הוא, כולנו עם אחד, כולנו מקשה אחת. זה הסבר אחד. הסבר שני, מה שכבודו אומר, כותב רבי אליעזר פאפו בספר חסד לאלפים. כל אדם נמצא פה בעולם לא לתקן רק את הגלגול הזה. אנחנו נמצאים פה כמעט כולנו בגלגולים קודמים. אריזה לא אומר שבדורות האחרונים כמעט אין נשמות חדשות. הכל זה ממוחזר, כן? היה פה בעולם, חזר פעם שנייה, פעם שלישית לתקן. אתה לא יודע מה היה אז. יכול להיות היום את הצדיק גדול, מי יודע בגלגול הקודם, מי היינו, מה עשינו, מה היו מעשינו. על זה באמת אנחנו אומרים בוידוי, חטאנו, אנחנו ואבותינו. מה זה אבותינו? שמעתי פעם מרן עובדיה עליו השלום ששאל, אדם יכול להגיד על אבא שלו שהוא חוטא, שהוא פושע? איך אדם יכול לדבר ככה? אפרט אם אבא שלו נפטר מן העולם, מה הוא אומר על אבא שלו? חטאנו, אנחנו פשענו, אנחנו ואבותינו, זה מה שאתה אומר על אביך? על אבא, גם אם אתה רואה אותו עובר עבירה, אתה צריך לדון אותו לכף זכות ולהעיר לו בעדינות. להגיד על אבא שהוא חוטא, שהוא עושה עוונות, שהוא פושע, איך אפשר לומר? הסביר הרב, אבותינו,
הכוונה לעצמנו בגלגול הקודם. כל אדם בגלגול הקודם הוא כאילו האבא של הגלגול הזה. ושתי גלגולים לפני זה היה סבא, וכן על זה הדרך. אנחנו מתוודים גם על הגלגולים האלה, לכן מדגישים פה את המילה ואבותינו. אנחנו ואבותינו בכל הגלגולים. ממילא, גם אם אדם רואה שיש עוונות שהוא לא עשה בחיים, מכל מה שכתוב בוידוי, לפחות בוידוי של יום כיפור, יש שם רשימה של עשרות, אולי מאות של עוונות. אדם יודע, יש דברים, אני לא עשיתי. לא צדיק גדול, אבל יש דברים שלא לא עשיתי אותם, לא נכשלתי בהם. הלוואי ונהיה במדרגה הזאת. אבל גם מי שכך, צריך לדעת שזה לא רק על עצמך, זה על הגלגול הקודם, זה גם על כלל ישראל. ויש רבותיי, דבר נורא, הגמרא אומרת יותר מזה. גם אם אדם לא עשה עוונות לא בגלגול זה, ולא עשה עוונות בגלגול אחר, וגם אם נניח עכשיו את הערבות בצד, אומרת הגמרא, אם יש סביבך אנשים שעשו עוונות, ולא מחית בידם מספיק, ולא עמדת בפרץ לעצור אותם, חלילה והס, זה נרשם על שמו של האדם. כן, רבי אלעזר בן עזריה, הגמרא אומרת שפרתו הייתה יוצאת בשבת ברצועה שבין קרניה, שזה איסור הוצאה. חז"ל אומרים, זה לא, רבי אלעזר היה לו עשרות אלפי פרות, הוא היה עושה 12,000 בשנה רק מעשר. אז מה, הפרה אחת הייתה יוצאת ברצועה שבין קרניים, מה הוא צריך את זה? אומרת הגמרא, לא שלא הייתה, אלא של שכנתו, ומפני שלא מחבא נקראת על שמו. אומר רבי אליעזר פאפו, אנחנו לא יכולים לדעת כמה אנשים סביבנו עשו עוונות ואנחנו לא עמדנו בפרץ. לא דיברנו איתם, לא הערנו להם, לא קירבנו אותם, לא עשינו מספיק בשבילהם, בפרט בדורות שלנו, שאנחנו מוקפים מסביבנו בהמון יהודים שלא שומרים תורה ומצוות. ולצערנו הרב, אנחנו לא עושים מספיק תמיד להצליח להחזיר אותם, או מחוסר יכולת, או כבר מרוב עייפות ומרוב ייאוש, כבר אתה אומר כמה אני יכול לתקן את העולם. אבל בשמיים יודעים אם היית יכול למנוע את זה או לא, ואם היית יכול למנוע ולא מנעת, זה רשום על שמך. אז הוא אומר, לכן בבידוי אנחנו אומרים הכל, את כל הרשימה של העוונות. לומר להשם יתברך, גם אם לא מחיתי וחלילה זה נרשם על שמי, סלח לי על זה, מה אני אעשה? תסלח לי, לא התכוונתי. בקיצור, הבידוי הוא נאמר גם בשביל המטרה הזאת, להתוודות על אותם עוונות שעשו אנשים שסביבנו שאולי לא מחינו בידם מספיק. היה בזמן הרמב״ם תלמיד חכם גדול, ככה כתוב עליו שהוא היה אדם גדול, שהוא שלח מכתב לרמב״ם ואמר לו, כבוד הרב, אני לא מוכן להגיד את הוידוי של יום כיפור. למה? אמר לו, תראה, אני ברוך השם כל ימי בועלה של תורה. לא עומד יום ולילה. כל העוונות שיש שם אין בי לא מיני ולא מקצתי. אני לא שייך לזה בכלל. למה אני צריך להגיד את זה? רבותיי, עונה לו הרמב״ם לשונות מבהילים מאוד. עונה לו הרמב״ם, אני אקריא חלק מהמשפטים שלו. אילו היית יודע כמה חומר עבודת השם יתעלה וכמה צריך לעבוד לאלוה הזה, היית יודע בוודאי שאין כל יום שאין אתה עושה את כל האמור בבידוי ועוד נוסף כהנה וכהנה. אמרו לו הרמב״ם, היית מבין כמה צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, היית יודע שאתה כל יום עושה את הבידוי כמה וכמה פעמים אתה עובר על הכל בדקות. זאת אומרת, יכול להיות שאדם, נגיד, הוא לא נואף במעשה, אבל לפי המדרגות שלו מחשבה יכולה לחשב לו כניאוף. או אדם יודע בעצמו שהוא לא גזל, אבל לפי הדקות שדנים איתו, יכולים גם על היתרים, על מורה היתרה, לתפוס אותו בשמיים. זה בכלל בכלל לא פשוט. ככל שאדם הוא גדול יותר, יכולים לתפוס אותו יותר. אומר הרמב״ם, אם אתה היית יודע כמה אתה מחויב לעבוד הקדוש ברוך הוא, באיזה מדרגות היית מבין שבעצם אנחנו עושים כל יום כמעט את כל הרשימה שכתובה שם בוידוי. הוא אומר לו, תראה דוד המלך עליו השלום, כמה עוונות נרשמו על שמו, למרות שלא, דוד המלך ראה את שאול במערה כשנכנס להסכת רגליו, כולם יודעים את הסיפור, בא וקרע לו את הבגד. מה הוא עשה בזה? סך הכל חתך לו חתיכת בגד. מה קרה? מה? אסון? רבותיי, הקדוש ברוך הוא תפס אותו על זה, שבזקנותו העניש אותו ויחסו בבגדים ולא יחם לו, נרשם לו עוון הדבר הזה. למה? לפי דרגתו של דוד זה היה חטא. ככה כל אדם ואדם, הוא לא יודע מה בשמיים טובעים ממנו. כמה דברים שהוא יכל לעשות ולא עשה, כמה דברים שהם בגרמה שאולי הוא יכל למנוע והוא לא מנע. אומר הרמב״ם, לכן אל תשאל. אחרי המכתב הזה הרמב״ם כותב לו משפט אחד. אומר לו, וגם על המכתב הזה שכתבת אתה עתיד לתת את הדין. עצם זה שהעלית כאלה טענות, גם על זה תדע שעוד יהיה לך חשבון אי פעם, כדאי לך להתנקות מזה פה בעולם הזה. זה רבותיי מלמד אותנו שכשאומרים את הוידוי אנחנו צריכים לומר אותו עם המון התעוררות ולדעת שיש לנו שייכות בכל הדברים שכתובים שם. לא לזלזל, לא להגיד מה אני, מה אני לא שייך לזה, אלא באמת כל דבר ודבר, הכל בנו ואנחנו רוצים להתחרט ורוצים בעזרת השם לפתוח את הכל מחדש לטובה.
אומר רבנו אריזל, כאשר אדם מתוודה, אז הוא צריך להקות על ליבו באגרוף. כמו שאנחנו מכירים, המקור לזה זה נמצא בדבר רבנו אריזל. אריזל אומר לזה טעם לפי פשט, לפי קבלה, סליחה. אריזל אומר שעל ידי ההקעה הזאת, אדם הוא כביכול פותח מקום בשמיים שנקרא בחינת ליבו, וזה מפיל את כל השפע למטה, כן? כמו שאתה רוצה להוציא משהו, להוריד משהו מלמעלה, לפעמים אתה נותן מכה וזה נופל. על ידי ההקעות פה בלב, אנחנו מנענעים למעלה דברים שמשפיעים את השפע לכאן. כך כותב אריזל, מסביר את זה על דרך הקבלה. אבל מלבד זאת, גם כן לפי הפשט אנחנו מוצאים טעם, כתוב במדרש קהלת. למה קודשין על הלב, ככה הלשון, למה מקים על הלב בשעת הוידוי? אומר המדרש, לממר דחולת המן. כלומר, הכל, כל העוונות, כל הכישלונות שלנו, באים משם, מהלב. הלב הוא משכן התאווה. הרצונות של האדם, הכל בא משם. כדי לומר לאדם דע שהכל משם. מגן אברהם מנסח את זה באופן אחר. מגן אברהם אומר, אנחנו מקים על הלב, כדי לייסר אותו כביכול, אנחנו באים לומר לו, תראה מה גרמת לי, תראה מה עשית לי. אתה הלכת אחרי תאוות, עשית כל מיני מעשים, תראה מה גרמת לי שבגללך אני הגעתי לאן שהגעתי ונכשלתי במה שנכשלתי. זו הסיבה שמקים על הלב. ויש לזה עוד טעמים, פשט וקבלה, ולכן לא לזלזל בפעולה הזאת. כמה נראית לנו פשוטה, אבל יש בה הרבה תועלת ויש בה הרבה השפעה טובה. על פי הסוד יש בה הרבה השפעה טובה שאדם זוכה בדבר הזה. אומר רבן איש חי, כן, כך כותב רבי אליעזר פאפו, הוא אומר שאדם צריך להקות על ידי האצבעות, להכניס את הגודל בפנים, לסובב את ארבעה האצבעות שלו על הגודל, וכך להקות, תחת הדד. כן, יפה. הוא אומר, יש בזה רמז על הכנעת מידת הדין, הגודל זה כאילו מידת הדין, וככה אתה כביכול מכניע אותו, ולהקות ביד ימין דווקא על צד השמאלי, הימין זה החסד, מכה על השמאל שהוא הדין, דבר גדול. יש רבים ששואלים איך צריך לומר את הוידוי. יש, האמת שהסוגיה הזאת היא מאוד מאוד גדולה. האם מותר להתוודות בקול או בלחש? מה צריך לעשות חזן? להגביע את קולו, להנמיך את קולו? רבותינו אומרים שהקדוש ברוך הוא קצת מקפיד מצד אחד על זה שהאדם מגביע את קולו ואומר את החטאים. למה? יש בזה סוג של חוצפה. כביכול האדם מראה בזה שהוא לא כל כך מתבייש מהקדוש ברוך הוא על מה שהוא עשה. יש בזה קפדה כזאת כלפי שמיה, ולכן אדם כאילו צריך להראות שהוא מסתיר את העוונות. אשרי נשוי פשע, כיסוי חטא. אדם מכסה את העוונות שלו, לא מגלה אותם לעין כל, ואומר אותם בקול רם. רבותינו אומרים שזו הסיבה שמתפללים תפילת 18 בלחש. היות ואדם הרבה פעמים ב-18 מתוודה, אם זה בשמע קולנו, אם זה בסלח לנו, תגיד את זה בקול, אז החבר שלי אתך ישמע, זה לא יפה. אז לכן מנמיכים את הקול. גם בבית המקדש, הגמרא אומרת ביומה, שהיה נעשה להם נס, שהיו עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. למה היו נעשה הנס הזה שמשתחווים רווחים? אומר שם רש"י, היו משתחווים רווחים כדי שאחד לא ישמע את מה שהחבר שלו מתוודה. שעה שמשתחווים, אז אדם אומר את החטאים שלו. אז הקדוש ברוך הוא עשה נס להרחיק אותם אחד מהשני, כדי שלא ישמע אחד מה השני אומר ומה הוא מתוודה. כשהם צפופים, הוא ישמע אותו, ואז הוא ידע מה הוא עשה. יש עניין להסתיר את החטאים ואת העוונות. אם כי אז זהו, צריך לדעת כך, יש עוונות שרבותינו אומרים שכן צריך לפרסם אותם. למשל הרמב״ם אומר עוונות שבן אדם לחברו. עוונות שבן אדם לחברו, אדם לא יכול להסתיר אותם. צריך ללכת לגלות, להגיד לו ככה וככה עשיתי. ואל תגיד לו רק סליחה, אני יש איזה עניין שאני מבקש סליחה. לא, תגיד לו כך וכך עשיתי לך. תפרט, זה כתוב בגמרא ביומה, יש עוד חילוקים. אבל למעשה, אנחנו נוהגים לומר את הוידוי בלחש, אם כי אדם רשאי לומר אותו בקול רם, אבל מרן כותב בסימן תפרש זין שהמנהג לומר אותו בלחש. ככה להראות בושה, להראות הכנעה. ובכל זאת, אומר האור זרוע, צריך לדעת שכל הפלפול הזה נאמר על וידוי שאדם מתוודה מעצמו. כאשר אתה מתוודה מעצמך, אתה אומר עשיתי ככה, עשיתי ככה, אז כולם מבינים שזה לא בכדי, זה לא יפה, זה גם חוצפה כלפי שמיה. אבל נוסח קבוע, טקסט שאתה אומר אותו כל הזמן, כל הזמן אותו דבר, ולא רק אני, כולם אומרים את אותו הדבר. פה אין עניין לא של חוצפה, וגם אין עניין של בושה. מה אמרתי? לא חידשתי משהו. כשאמרתי אני ישמנו, בגדנו, גזלנו, גם רובן אמר, גם שמעון אמר, גם לוי אמר. זה נוסח ההיד, כולם אומרים אותו. זה לא מבייש את האדם יותר מאשר אדם אחר. לכן,
מעיקר הדין, אפשר לומר את זה בכל רם. המנהג בכל זאת לומר אותו בלחש. אבל שליח ציבור, האחרונים כתבו, שיותר ראוי שיגיד את זה בכל רם. הוא אומר את זה בשביל כל הציבור. אלא שגם כאן צריך לדעת שהדבר הזה קצת נשתנה בזמננו. ועוד שבזמנם, החזן היה אומר בקול וכולם שומעים ויוצאים מידי חובה. אז היה עניין שהוא יגיד בקול רם. היום, בין כך, כל אחד אומר את הוידוי לעצמו. אז מה ייתן ומה יוסיף החזן? הוא לא מעלה ולא מוריד לאף אחד. הוא לא מוציא אותנו בזה ידי חובה. וכל אחד ואחד מאיתנו אומר את זה בעצמו. לכן היום החזן רוצה לומר בנחת, יאמר, בלחש יאמר, בקול רם יאמר. כך או כך, בזמננו זה לא משנה ולא מעלה ולא מוריד. מבחינת היתר זה מותר. נכון שהגמרא אסרה להגיד בקול רם, זה מדובר על עוונות שאדם אומר מעצמו, לא על דברים כאלו שהם דבר קבוע. אומר החידה, כמה דברים שכדאי לדעת כאשר אדם אומר את הוידוי. דבר ראשון, לומר אותו בהכנעה ובכוונת הלב, לפחות להתבונן במה שאתה אומר. לא לומר את הוידוי בצורה של זלזול, לקרוא את זה ככה בלי התבוננות. החידה אומר, חלילה, אם אדם אומר וידוי באופן כזה, הוא יותר מרגיז מאשר מפייס. כן, תאר לעצמנו שהאדם אומר לחבר שלו סליחה, אבל הוא אומר לו את הסליחה בניגון כזה שמכעיס אותו יותר. אז במקום להועיל, זה רק מזיק חלילה, זה יכול לגרום ליותר יהוק. סליחה היא צריכה להיות בהכנעה, בענבה, בשפלות, ככה צריך להיות סליחה. אומר מרן החידה, כך צריך לומר את הוידוי, בהכנעה גדולה. עד כדי כך, רבי אליעזר, בעל השדה חמד כותב, שאם היה בידו, הוא היה מבטל את אמירת הוידוי אחרי התפילה. הוא אומר, היות ואנשים רגילים לומר אותו כל יום שלוש פעמים, כבר דשו בו רבים, ולא אומרים אותו בכוונה בכלל. ואז הוא אומר, במקום שהוידוי יועיל, הוידוי הוא רק מזיק. הוא אומר, אם היה בכוחי, הייתי מבטל אותו לגמרי. הוא אומר, אתה רוצה ראיה? הוידוי של יום כיפור. ביום כיפור כולנו אומרים את הוידוי, עם לב נשבר, עם עיניים דומעות כמו נחל. למה? אומרים אותו פעם בשנה. פעם בשנה אתה אומר את כל העוונות האלה, ואת כל הנוסח, זה עושה בלב האדם הרבה התעוררות. תאר לעצמנו שהיינו אומרים את הוידוי הזה כל יום. אומר, אבל זה האמת, אין ספק שהיה משפטו כמו המשפט של הוידוי הקצר. גם אותו היינו אומרים ככה, בלי התעוררות בכלל. אז לכן הוא אומר, אם היה בידי הייתי משנה, אלא שאין לי כוח לבוא ולשנות דברי הזוהר, דברי הרי, שכתבו להתוודות, לכן להתוודות נתוודה. אבל נשתדל לעורר את עצמנו, לומר את הוידוי בכוונה רבה, עם קבלה, שלהשתדל בעזרת השם לא להרע עוד ולא לחזור חלילה על אותם הדברים. כן, האדם יכול גם בזריזות הוא יכול לכוון. כשאנחנו מדברים על עריכות, על כוונה, זה לא בהכרח שהוא עכשיו את כל הפירושים של כל מילה. נכון שעל כל מילה יש כמה הסברים. הפשט, מה אמרתי עכשיו? חטאנו, שאדם הרגיש חטאתי, לא הייתי בסדר. העיקר שהלב יהיה במילים ולא חלילה במקום אחר, רק הדברים יוצאים מהפה כלפי חוץ, כי זה דבר שלא כדאי. טוב, יש עוד כמה הנהגות, אני אגיד אותן בקצרה. החידה אומר שלפני הוידוי אדם מכוון למצוות עשה דאורייתא של תשובה. הרי התשובה זה אחד ממצוות עשה שיש לנו בתורה. לכן אומר רבנו החידה, לפני הוידוי תכוון לקיים מצוות עשה של וידוי ותשובה. גם אדם שמתפלל ביחיד צריך לומר וידוי. יש כאלה רצו לומר וידוי נאמר רק בציבור. למעשה כותב הרשבץ בשלמה בר צמח שצריך לומר את הוידוי ביחיד, מביא לזה ראיות ואומר שהן ראיות נכונות, שצריך לומר את הוידוי בין ביחיד ובין בציבור. כשאדם אומר וידוי הוא צריך לעמוד. העמידה היא מורה על הכנעה. אי אפשר לשבת ככה ולהתוודות. אדם עומד, זה יותר צורה של הכנעה. כבר בגמרא כתוב ששמואל אומר שכשהוא היה מגיע לוידוי, היה עומד על רגליו. כי העמידה על הרגליים זה דבר שמורה על הכנעה, וככה האדם מתוודא בלב שלם. אבל צריך לדעת, כשאנחנו מדברים על עמידה, זה עמידה מלאה. זה אומר לא רק לא לשבת, אלא גם לא להישען על משהו. לא לשים את היד על סטנדר באופן שאם הסטנדר ינטל, אז אתה נופל, כי אז זה נקרא כאילו אתה יושב. אלא עמידה מלאה, כך צריך לעמוד, רק זקן. או חולה שבאמת קשה להם העמידה על הרגליים, כתב החידה להקל להם שיוכלו להישען ולהתוודות כשהם נשענים. כן, ככה ראיתי את מרן הרב עובדיה עליו השלום בזקנותו, שהיה אומר את הוידוי
ושמיכה, היה נשען על הסטנדר שלו ואומר, פעם אפילו ראיתי אותו יושב בשעת הוידוי, רק ביות ג' מידות הוא קם. אבל זה אין ראי אלינו, זקן, חולה, בסוף ימיו כבר היה ממש תשוש. וגם אי אפשר לדעת מה הוא עשה בלילה, הוא לא תמיד היה ישן, יכול להיות יום, יומיים. אז באמת הוא היה במצב שהוא לא יכל לעמוד, אז הוא הקל. אבל באופן עקרוני, הוידוי צריך להיות בעמידה. צריך גם כן לכרוע, כך אומר המאירי, שבשעת הוידוי אדם צריך קצת להשתחוות, שגם זה דבר שמורה על הכנעה. הכנעה זה אחד מהדברים שמאוד חביבים על הקדוש ברוך הוא. איך כתוב שם אצל האב, אומר לו הקדוש ברוך הוא לאליהו, ראית כי נכנע האב מפניי, הנה האב נכנע. אדם עצם זה שהוא נכנע לפני השם, זה כבר סגולה למתק מעליו את כל הדינים. הנה עכשיו אנחנו באים לראש השנה, צריך לדעת שאחד הדברים הטובים שיכולים לעזור לנו בראש השנה, אם לצערנו מעשים אין ותשובה לא זכינו לעשות, לפחות הכנעה. לבוא עם סוג של פחד, של הכנעה, של חרטה. גם אם האדם לא זכה להשתנות, לפחות להראות הכנעה לקדוש ברוך הוא, זה דבר גדול. רבותינו אומרים, למה תוקעים בשופר כפוף? כדי להראות על הכפיפות, להראות שאנחנו מתבטלים לקדוש ברוך הוא. לכן גם בוידוי אנחנו נוהגים בדבר הזה להיכנע ולהשפיל את ליבנו לפני השם יתברך. שאלו את הרדב"ז, אם אדם נמצא בים, או אפשר להוסיף היום, אם אדם נמצא במטוס, האם הוא יאמר וידוי או שלא יאמר וידוי? למה לא? טענו לו שמכיוון שהוא עכשיו נמצא במקום של סכנה, כן, הוא בים, יכול להיות איזה סדק באונייה, באוניות של זמנם בכלל, האונייה תתבקע לשתיים, הוא ייפול שמה למצולות ים. או מטוס, יכול ברגע אחד תקלה קטנה וכל המטוס עם האנשים שלו ברגע נספים. אז אולי זה לא הזמן שהאדם יזכיר את העוונות, כי בכך הוא חלילה מעורר על עצמו כתרוג, אולי לא, בזמן הזה תגיד, אדבא, אני צדיק, כדי שהקדוש ברוך הוא ישמור עליך, שלא יקרה כלום למטוס, שלא יקרה כלום לאונייה. ככה שאלו אותו. אז הוא מפלפל מאוד, מעריך בזה, אבל מסקנתו הייתה שגם במקום כזה, אדם צריך להתוודות. דבר ראשון הוא מביא ראייה, רבותינו אומרים שהחולה אומרים לו להתוודות. התוודה. למה אומרים לו להתוודות? הרי הוא מעורר על עצמו קטגוריה. אלא, הוא אומר, כאשר אדם מתוודה בדרך הכנעה, הוידוי לא רק שהוא לא יזיק לו, הוידוי הוא אפילו, הוא יועיל לו. כי הרי גם ככה מעשיו של האדם גלויים לקדוש ברוך הוא. עכשיו הוא יודע מה עשינו, מה לא עשינו, יודע הכל. הוידוי זה לא בשביל להגיד מה עשיתי, כאילו אני מגלה לקדוש ברוך הוא משהו. הוידוי זה הפוך, להודות ולהראות שאני מכיר במה שעשיתי ואני נכנע. אז ככה שזה אדרבה, אם זה עושה, זה עושה טוב לאדם. ממילא הוא מסיק שגם באונייה וגם נאמר היום במטוס, גם שם האדם צריך לומר את הוידוי ולא לחשוש מהחששות הללו שאולי זה יהיה לרעה. אדרבה, זה בסוף יעזור לו שהדבר הוא יהיה לטובה ולברכה. סתם כדאי לדעת, כשאדם שומע וידוי, אם זה בכיפור, הוא חייב לעמוד, יש אומרים להתוודות איתם, יש אומרים רק לעמוד, להראות את עצמו כאילו הוא מתוודה. שאר ימות השנה, מעיקר הדין, כשאתה נכנס לבית הכנסת, אם אמרת כבר וידוי, אתה לא חייב להתוודות איתם. ואפילו לעמוד, להרבה פוסקים זה לא חובה. ככה גם פשוט הפרי חדש. דיינו, אדם יושב בבית כנסת, לומד, והציבור אומרים וידוי, הוא יכול לשבת. הוא לא חייב להתוודות איתם, כבר הוא התוודה. נכון שבהלכות יום הכיפורים כתוב שכשאדם שומע הוידוי הוא חייב לעמוד, אומר הכנסת הגדולה זה נאמר ביום כיפור, כי ביום כיפור יש מצוות עשה של וידוי. מה שאין כן בשאר ימות השנה, שאין מצווה להתוודות, כל יום זה רק מנהג, אז אדם לא חייב לעמוד כאשר הציבור. אם אמרת את הוידוי, אתה יכול לשבת להמשיך ללמוד כרגיל. בכל זאת הבן איש חי אומר, כדאי על צד היותר טוב שהאדם יעמוד ויאמר שלוש מילים, חטאנו, אבינו, פשענו, כי באמת זה עיקר הוידוי. וככה אומר, עשית את כל השיטות, את כל הדעות, בלי להיכנס למחלוקות, כדאי, בפרט בעשרת ימי תשובה הקדושים, אבל גם בכל השנה זה כדאי, אבל שוב, זה לא מעיקר הדין. מעיקר הדין אין חובה. בראש השנה אין לנו וידוי בכלל. ראש השנה הוא יום טוב לכל דבר. ולכן אנחנו לא אומרים לא וידוי, גם לא אומרים אפילו חטאנו לפניך, לא אומרים. ואבינו מלכנו, אנחנו משמיטים את כל המקומות שיש הזכרת חטא. אנחנו הספרדים, בני אשכנז לא ככה, אבל דעת מרן שצריך להשמיט. למה אומר מרן? ראש השנה זה יום טוב כמו כל הימים. וזה נסיים. למה באמת ראש השנה זה יום טוב? איזה יום טוב? זה אדם יש לו משפט. זה יום טוב זה? אדם שיש לו משפט כבר חודש לפני הוא לא זה.
אכלו מעדנים, שתו ממתקים, יש מצוות שמחה ביום, בראש השנה, אדם צריך לשתות יין, לאכול בשר, לפני כן אנחנו מחפשים, מסתפרים, מה זה זה הדבר הזה? על מה? אתה הולך להישפט לפני הקדוש ברוך הוא, בפרט שאתה יודע את המצב. אדם הולך היום להישפט על עבירת תנועה, הוא כבר לא רגוע, שבוע לפני. וזה כשהוא יודע שהוא היה בסדר והשוטר לא היה בסדר. אז כאן, שאנחנו יודעים את כל המצב, באים למשפט, בכל זאת אנחנו שמחים איך זה הדבר הזה. הדברים הם ארוכים רבותיי, אבל אני אומר בשורה אחת. אומר הגאון מווילנה, יש לנו טעות בהסתכלות על ראש השנה. אנחנו רואים את ראש השנה שכאילו כל הייעוד שלו העיקרי זה משפט. אומר הגרא, זה בכלל לא נכון. הייעוד העיקרי של ראש השנה זה לא המשפט. בתורה לא מוזכר מילה אחת מהעניין הזה של המשפט. חז"ל גילו לנו את זה, במשנה. במילה אחת, כל בעולם אומרים לפני כבני מרון. התורה לא גילתה לנו את זה, למה היא לא גילתה? כי זה לא חשוב. זה לא חשוב. זה אמנם קורה, אבל זה לא העיקר של היום, זה הקדוש ברוך הוא עניין שלו, מה שהוא עושה. מה מבחינתנו? מה הדבר העיקרי ביום ראש השנה? התורה אומרת לנו זה בשתי מילים. יום תרועה יהיה לכם. יום תרועה. מה זה העניין הזה של יום תרועה? אומר הגרא, כאשר ממליכים מלך, כאשר ממנים מישהו, אז מריעים בשופרות. עד היום אגב, בהכתרות של רבנים ראשיים, נוהגים במנהג הזה, להביא שופר להריע. אומר הגרא, דע לך שזה מצוות היום של ראש השנה. בפסח המצווה של היום זה לאכול מצה. בסוכות המצווה לנענע בלולה ולשבת בסוכה. בראש השנה המצווה היא אחת, להמליך עלינו את הקדוש ברוך הוא. זה אומר, אדם שומע כל שופר ואומר, מבחינתי שנה חדשה מתחילה, גם בשנה הבאה, גם בשנה הזאת, אני עבד להשם יתברך. אני ממליך אותו על כל עבר ועבר. זה המצווה תעשה של היום. אומר הגרא, ועל זה השמחה גם כן ביום ראש השנה. נכון שיש דין, משפט, בסדר, זה חשבונות של הקדוש ברוך הוא. זה, אנחנו לא מתערבים לו בעניינים שלו. הוא עושה משפט, הוא יודע כל דבר. מבחינתנו, היום הזה יש לנו מצווה להמליך את הקשם יתברך עלינו. ועל זה השמחה. על זה אוכלים ממתקים, אוכלים מעדנים, שותים ממתקים. על זה אנחנו מסתפרים, מחבסים, כמו כל יום טוב. יש לנו משפט? סומכים עליו, יתברך, הקדוש ברוך הוא יעזור כבר, כן, שהכל יהיה בסדר. אבל מבחינתנו אנחנו לא דואגים מזה, כי דואגים מעט, אבל העיקר זה יום של שמחה. למה? כי בו ביום אנחנו מקיימים את חובתנו כלפי הקדוש ברוך הוא, לתת לו את הגדולה והכבוד. שזה נראה איך כל העבודה של ראש השנה היא מסתובבת סביב הדבר הזה. כל התפילות הם על הדבר הזה. תקיעת שופר, תשליך, האחרונים כתבו, אחד הטעמים למה עושים תשליך, כדרך שהיו עושים אז שיורדים למעיין, יורדים לנהר, להמליך את המלך, ככה אנחנו עושים. בעצם כל העבודה של היום הזה היא זאת. בזה אנחנו צריכים להתעסק. איך אני מקבל עליי להיות עבד להשם יתברך. זה המצוות העשה שלנו, ובזה אנחנו נשמח. כמו שאומר דוד המלך עליו השלום בתהילים. ישמח ישראל בעושיו, בני ציון יגילו במלכם. בזה אנחנו שמחים, בעזרת השם, מלך מלכי המלכים ברחמיו המרובים, יכתבנו וגם יחתמנו לחיים טובים ולשלום, לבריאות טובה, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה, אמן ואמן.